שהצטרפתם לעוד סרטון בערוץ שלי. האמת שהייתה לי התלבטות קלה אם לעשות סרטון הול רק מדברים שהזמנתי מאסוס, או בעצם לכלול את כל הדברים שקניתי לאחרונה, כי האמת שיש די הרבה. אבל לא רציתי שזה יצא יותר מדי חופר, לא את הכל חייבים לראות, באמת שלא. אז החלטתי שאני אעשה רק את של אסוס. יש פה מלא מלא דברים נפלאים, במיוחד נעליים. וכן, אז בואו נתחיל בהול של היום. אז אסוס, כמו שאתם מכירים או שלא, זו חנות האונליין הכי מושלמת שיש. היא חנות בריטית, אני מזמינה משם בכמויות מטורפות. אז כל מה שאני אראה לכם כאן זה סך הכל משלוש חבילות שהזמנתי, אבל קיבצתי כבר את הכל ביחד כדי לעשות לכם סרטון הול אסוס, כמו שהבטחתי לכם לפני כמה סרטונים. שני הדברים הראשונים שאני אראה לכם, רק כדי להזיז אותם מהדרך, זה פריטים שראיתם כבר בסרטון הול פיג'מות, קוזי הול, לא זוכרת איך קראתי לזה, זה היה מזמן. ואני רק אראה לכם אותם כדי שנוכל ככה לסיים איתם צ'יק צ'אק. אז קודם כל זה הזוג נעלי בית האלה, שהם פשוט מתוקים ומדהימים, ואני לא זוכרת כמה הדברים עלו לי, אבל אני אשאיר לכם לינקים אם הם עדיין נמצאים במלאי. אז הנעליים האלה, אני אשאיר למטה גם לינק להול פיג'מות הזה, כדי שתוכלו לראות אותם יותר בפירוט, אבל זה פשוט דבר מושלם, מושלם, מושלם. פלמינגו, נעל בית, עם כתר, פרווה ועם כנפיים. והפריט הבא שגם הוא היה באותו הול פיג'מות, זה הוואנזי המתוק הזה, שגם הוא פלמינגו. והוא פלאפי בטירוף, והוא ארוך, והוא מחמם, והוא פשוט מושלם, וזהו, וככה הוא נראה, וגם הוא יהיה בלינק שאני אשאיר לכם למטה, אז זהו. אלה הדברים שכבר הראיתי לכם בסרטון של ה-All פיג'מות, אז נעבור הלאה, כרגע כל מה שנראה לכם זה דברים חדשים. אני אתחיל קודם כל מהביטס אנד בובס הקטנים שרכשתי, ואחר כך נעבור לנעליים, כי יש שלושה זוגות נעליים וזה הולך להיות ארוך. סתם, לא כזה ארוך. דבר ראשון, זו חולצה שראיתם אותה בסרטון של How to Style מגפונים. אז כן, לבשתי אותה שם. היא באמת הגיעה לי בחבילה הראשונה, הראשונה, הראשונה שהזמנתי מתוך שלושת החבילות האלה, ולא אכלתי שלא ללבוש אותה ולא להשתמש בה. אז זו חולצת אוף דה שולדר עם שרוולים כאלה מתוקים ומגניבים שנפתחים. היא לא קרופית, אבל היא גם לא ממש ארוכה, אבל היא מאוד נעימה, יש לה את כל הפרחים האלה, ואני ממש ממש אהבתי אותה. זו החולצה הזאת. שוב, נשאיר לינקים למה שקיים ומה שיש במלאי באסוס. אם אין לינק לאותו דבר, אז או שנשים לינק למשהו דומה, או שלא יהיה לינק, בגלל שזה לא במלאי. הדבר הבא שאני קניתי זה מ-New Look. אסוס מוכרים גם מותגים אחרים, אז אחד מהם זה New Look, וזה הכובע המתוק הזה, שאני חולת פונפונים, חולת פרווה, חולת שחור, חולה כל דבר שנראה כמו חיות וכמו דברים כאלה מתוקים, אז קניתי את הכובע הזה. לא כתוב על הדברים האלה מחירים, שוב אני אשאיר הכל למטה. הוא נראה ככה. אוי, זה מומי! אוי, הוא כזה מתוק, אני לא יכולה. אני חולה על ביניז בחורף, וחולה על פונפונים, אז כאילו... למה לא? הפריט הבא הוא צ'וקר מאסוס, שכשקונים תכשיטים ממותג הבית אסוס, מקבלים אותם בקופסה כזאת מתוקה ויפה. קופסת קרטון שחורה שכתוב עליה אסוס. ובפנים הזמנתי צ'וקר מתוק מתוק מתוק, ורדרד כזה, ורוד בייבי כזה, והוא נראה ככה, אם אפשר לראות, ורוד, יש לו את הרפלז האלה בצדדים למעלה ולמטה, הדיטל שלו מאחורה הוא בצבע זהב, הוא גומי כזה, זאת אומרת שהוא יכול להיות מאוד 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 נוח ולא לחנות יותר מדי, אז הוא נורא יפה, ממש אהבתי אותו. הוא לא עלה יותר מדי, אולי פה רשום,
אבל ממש מתוק, ממש אהבתי. אני אוהבת מאוד את התכשיטים של אסוס, במיוחד את הצ'וקרים שלהם. יש להם מגוון אדיר של צ'וקרים מהממים, זולים בטירוף ואיכותיים גם, ממש. אז אם אתם מחפשים צ'וקרים יפים ומחירים נוחים, אז ממש ממליצה לכם לגשת לאסוס. את הצ'וקר ספציפית הזה, אני זוכרת שהיה אותו בעוד כמה צבעים. לבן, שחור היה גם, נראה לי כחול נייבי כזה, אני לא בטוחה, אבל אם אני אמצא אני אשאיר לינק גם אליו. הדבר הבא שזה אחד הרכישות האהובות עליי, לאחרונה מאסוס, חוץ מהנעליים, ומהוונזי, ומנעלי בית, ומהכל בעצם, בכל מקרה, אבל זה אחד האהובים עליי. זה מגיע בקופסה כזאת, הזמנתי כוס שתייה מתוקה, שגם היא דרך אגב מ-New Look, מהמותג שקניתי את הכובע שלהם. וזה, רגע, חכו. כוס מנומרת בצבע רוס גולד. תראו את הדבר המושלם זה. זה אחד היפים. היא מגיעה עם קשית. זה מגיע עם קשית, דבר כזה. אם אני לא טועה, זה עלה לי משהו כמו 5 או 6 פאונד, משהו כזה, שזה בסביבות ה-25 שקלים, פלוס, מינוס, לא יודעת. אבל למטה היא שקופה, עכשיו אני רואה. בפנים היא כזאת כסופה, היא פלסטיקית, קשיחה, ממש ממש מתוקה. ממש אהבתי אותה, היא מושלמת. זה הדבר הכי יפה שראיתי. מסנברת אתכם בטח, אבל תראו, זה יפה. אני אסיים הסרטון, אני אכין עם זה קפה. אייס קופי, יס. זה המצב, זה המצב. זה המצב שלי כרגע. אז נתחיל עם הקופסה הראשונה. כן, זה אלה. אז אם המשכנו עם הנושא הזה של הרוס גולד, בואו נמשיך עם רוס גולד. וקניתי לעצמי לופרס כאלה בצבע רוס גולד. יש לו כאן את האבזר המתוק הזה, נעליים שטוחות. היה לי נורא נורא חסר נעליים שטוחות, זאת אומרת, יש לי עקבים גבוהים, יש לי מגפיים, יש לי סניקרס. אבל אם לא בא לי סניקרס, ולא בא לי מגפיים, ולא בא לי עקב גבוה, כי זה לא מתאים למקום שאני הולכת אליו, מה אני עושה? אז הייתי צריכה להתחדש אני קוראת לזה נעלי אמצע. כי זה לא סניקרס, ולא עקב, ולא מגף. זה באמצע, זה משהו באמצע. אז קניתי לי נעלי אמצע בצבע רוס גולד. מתוקות ממש וסופר נוחות. נכון שאמרתי כמה פעמים שבנעליים אני 37-38, אבל באסוס אני תמיד מזמינה 38, כי אני מעדיפה שזה יהיה טיפה גדול ולא קטנצ'יק. למרות שאם זה ממש קריטי אז אפשר בכיף להחזיר, לקנות חדש, אם לא עושים זה בעיה. כבר קרה לי כמה פעמים שהחזרתי פריטים והשירות הלקוחות שלהם הוא מעולה. אבל במקרה הזה אני מעדיפה שהן טיפה יהיו גדולות, בגלל שאני נוטה, כמובן, כל אחד והרגל שלו. נעליים חדשות, במיוחד שהן קשות כאלה, אני נוטה לפצוע את עצמי פה באזור של הרגל, אז זה מעולה שהן יהיו טיפה יותר גדולות, זה גם יותר נוח לי. הנעליים הבאות, אופה, אני יכולה לקופסאות שלהן. הנעליים הבאות, זה עוד נעלי אמצע, אבל קצת שונות. אז הנעליים הבאות זה אלה. את אלה כבר פתחתי להציץ, אז אני אראה לכם את אלה שלא פתחתי להציץ. כמה זבל יש בפנים. זה הדבר המושלם הזה, אוקיי? מושלמות, מושלמות. אין דברים כאלה. הגוף הנעל הוא כל כך יפה, כל כך, הוא לא מבריק מדי, אבל אין, אני לא יכולה לתאר את זה, הכאב שלו מושלם. הכאב לא יותר מדי גבוה, לא נמוך מדי, נוחות בטירוף, מאוד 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 אהבת את הדיטל הכסוף הזה פה בנעל, ואת האבזם הזה. הן פשוט מושלמות, אני כל כך כל כך אוהבת אותן, וכל כך מחכה ללבוש אותן. אין דברים כאלה, אין דברים כאלה. מושלם, מושלם. מושלם ממש, הן מתאימות לכל דבר, הן כאלה בייסיקיות והן על הגבול הזה של האוקספורד, של האוקספורד והלופרס, לא יודעת מה. גם אותן הזמנתי במידה 38, שזה 5 UK,
ואלה דווקא בול על הרגל שלי, הן לא גדולות, הן לא קטנות, הן באות בול על הרגל, ואני נורא נורא אהבתי את זה, וזהו. אוי, איזה ריח יש להם, של חדש. וקופסת הנעליים האחרונה מאסוס, שגם את הנעליים האלה כבר ראיתם, אבל לא הייתה לי ברירה, הייתי חייבת להשתמש בהם, כי נורא נורא, נורא נורא, הייתי צריכה עקב שחור קטן. אז אותם כבר ראיתם, אבל יכול להיות שלא דיברתי עליהם מספיק. יש להם מין טקסטורה כזאת של, של קרוקודיל, של אור קרוקודיל כזה, לא אמיתי כמובן, אבל טקסטורה כזו. יש פה את הבקל הזה הכסוף, הן פתוחות כאן מאחורה, ועקב קטנטן וחמוד. הן סופר נוחות, גם פה לקחת את המידה 38, אני חושבת שכן הייתי יכולה לקחת אותן שמידה 37, כי הן טיפה גדולות עליי, אבל בגלל שזה פתוח פה מאחור, זה לא כזה נורא. הן סופר נוחות, והן סופר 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 מתאימות לכל דבר, ואני כל כך כל כך אוהבת אותן, הן מושלמות. הן מתאימות לכל מקום שאתן רוצות לשים עקב, אבל לא רוצות יותר מדי עקב, או שאתן כן צריכות להתלבש בצורה אלגנטית, אבל לא רוצות יותר מדי כאילו לדפוק הופעה, אז הן מושלמות ביותר. אני חושבת שהן עדיין נשארו באתר, אני אשים לכם לינק לאלה וגם לנעליים הקודמות. וזהו, עד כאן כל מה שקניתי, לא פספסתי שום דבר. אז זהו, אז זה בעצם היה הכל מאסוס, ואני בטוחה שאתם מודים לי שחסכתי מכם את כל שאר הקניות שלי, כי אני מבטיחה לכם, זה המון. ואתם לא הייתם רוצים שהעול הזה יהיה יותר מכמה שזה לא יהיה עכשיו. אז זהו, עד כאן החול. מקווה שנהנתם, מקווה שאהבתם. אז כמו שאמרתי במהלך הסרטון, אם יש פריטים שעדיין קיימים במלאי, אז בשמחה אני אשאיר לכם את הלינקים שלהם כאן למטה בתיבת המידע. אם לא קיימים, אני אנסה לחפש משהו שהוא דומה באסוס. אם אהבתם, תעשו לייק לסרטון, מה יש לי היום? ואם אהבתם, תעשו לייק לסרטון. ואם אתם עוד לא רשומים לערוץ, תירשמו לערוץ, אני מעלה סרטונים פעמיים בשבוע, בנושאי אופנה כמובן, ויש מלא הולים. אני אוהבת הולים, אני אוהבת שופינג, מה לעשות? סו מי! Anyways, היה לי כיף להראות לכם במה התחדשתי, ונתראה בסרטון הבא. ביי אוש!